בוקר טוב נעמי. בוקר טוב. בואי תסתובבי אליי. יופי, אנחנו נמצאות כאן בברי. כן. ואת מסתכלת על הכלניות אני רואה, או שאת מקיאה עליהן. תספרי לי למה את מקיאה על הכלניות? תראי, את עמדת, תעמדי כמו שאת עמדת, זהו בדיוק, תעמדי ככה כאילו שאת מקיאה. תראה, אני לא יכולה לדבר. למה? כי ראינו אז קבוצה שמקיאים. תראי, שם יש כלניות יותר יפות. איפה? הנה, שם, כן. תספרי את הסיפור על ההקאות. אני לא יכולה. אז בואי אני אספר לך. ספריאת. עמדנו ליד להבים, בצומת להבים, צומת רהט להבים, וראינו שם קבוצה של אנשים, עומדים כולם בכיוון אחד, עם הראש למטה, תעשי את הראש למטה? בדיוק, ככה, נכון, ממש ככה. ואז את שאלת אותי, תמנע, מה הם עושים שם לדעתך? אז אמרתי לך, תראי, אני חושבת שהם מרגישים לא טוב והם מקיים. אני קיבלתי את זה ברצינות. לא עובר זמן, ואנחנו רואים שעוד אנשים מגיעים ומתחילים לעמוד. תראי איך הם עמדו? ככה, כן. ואז הבנו שהם לא מקיים, שהם פשוט מסתכלים על הפרחים. אבל מאז כשאנחנו רואים, כשאנחנו רואות, אנשים מסתכלים על פרחים, אז אנחנו אומרים שהם מקיים עליהם. טוב. יאללה. עד כאן עם ההקאות. כן.